Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-23 של המשפט. כן, דוקטור סרבציוס, אנחנו קיבלנו 4 בקשות לשמיעת עדים הנמצאים בחוץ לארץ. אני רואה שאדוני מסר העתק ליועץ המשפטי. אנחנו נדון בבקשות אלה בתחילת הישיבה של היום אחרי הצהריים. יבול. ומר האוזנר יהיה מוכן גם להשיב על בקשות אלה, מה שיש להשיב. Herr Präsident, darf ich noch einen Einwand vorbringen gegen die Fortsetzung der Vernehmung dieses Zeugen, der im Zeugenstand war. Die Aussagen des Zeugen können von großer Bedeutung für die Feststellung der geschichtlichen Wahrheit und der geschichtlichen Vorgänge sein. Für das gerichtliche Verfahren waren diese Aussagen bisher unerheblich, da sie mit der Verantwortung des Angeklagten in keinen Zusammenhang zu bringen waren. Es kommt noch eins hinzu. Die Vorgänge, die geschildert wurden, sind bereits von anderen Zeugen dargelegt. Insbesondere sind sie vermutlich auch in dem polnischen Bericht ausführlich enthalten, sodass diese Aussagen eine Wiederholung sind. Ich bin daher der Ansicht, dass die weitere Vernehmung des Zeugen als unerheblich zurückgewiesen werden soll, soweit nicht der Herr Generalstaatsanwalt darlegt, inwiefern die weiteren Aussagen von Bedeutung sein sollen. Ich habe... bitte. העדות היא אולי משמעות גדולה מבחינת חשיבותה ההיסטוריה, התהליך ההיסטורי. והחקירה המשפטית אין רלוונטית כי אין לקשר לאחריות הנאשם. אומר עוד דבר, כי הדברים כבר נאמרו והוכחו כאן על ידי מסמכים ועדים אחרים. אני על כן בדעה שיש בכך משום, והדוח הפולני, שיש כאן משום חזרה ושיש לדחות את, יש לא לקבל את העדות, אלא אם כן היועץ המשפטי יצביע על דברים חשובים אשר טרם נאמרו. Der Herr Generalstaatsanwalt hat kurz angedeutet, worüber der Zeuge nun noch aussagen soll, nämlich über die Aktion 1005 durch den Sturmbannführer Blobel. Diese Aktion 1005 befasste sich mit der Beseitigung der Spuren der Vernichtungsaktionen. Wesentlich kann doch nur sein, der Umstand, inwieweit der Angeklagte mit Blobel irgendwie in Verbindung gestanden hat, sodass eine Verantwortung für dessen Taten hier dem Angeklagten zur Last gelegt werden könnte.
היועץ המשפטי הצביע קצרות על מה נועד אותה עת להעיד, והוא מבצע 1005 של שטורמבנפירר בלובל, מבצע אשר נועד לסילוק העקבות של מבצעי ההשמדה. החשובה יכולה רק להיות הנסיבה עד כמה היה קשר לנאשם במבצע זה עם בלובל. Die Aufgaben des Sturmbannführers Blobel und die Durchführung der Aufgaben könnte als richtig unterstellt werden. את משימת שטורמבנפירר בלובל ואת ביצוע המשימות האלו אפשר היה להניח כנכונה. כן, מר האוזנר. ברשות בית המשפט, אני הוכחתי עד עכשיו שגרמניה הנאצית החליטה בשלב מסוים להשמיד באופן פיזי את כל היהודים אשר בשטחי כיבושיה ושליטתה. אני הוכחתי כי האיש הממונה לביצוע הוראה זו היה היידריש, וכי היידריש מצידו מינה את הנאשם. זה כבר הוכח. לפיכך טענת התביעה היא שכל מה שנעשה עקב אותה החלטה ובאותו פיקוח להשמדת היהודים רלוונטי. ועל ראשו של הנאשם יחול, וממנו תידרש תשובה לכך, אם יש לו. שנית, הוכחנו כי גליציה המזרחית הפכה לחלק מהגנרל גוברנמנט. הוכחנו כי בישיבת ואנזה הוסכם שביצוע הפתרון הסופי באזור הגנרל גוברנמנט הוא עניינו של הרייכסהאופטמנט, של משרד הביטחון הראשי של הרייך. ראש המחלקה היהודית שם, אדולף אייכמן. זה מאוד רלוונטי, אנחנו מאשימים אותו בזה. חלק מן המיליונים הם 500,000 יהודי גליציה. בזה האשמנו אותו, ואני חייב להוכיח את זה, חובת הראיה עליי, וזהו העד. שלישית, טענתנו היא שהייתה קנוניה פלילית להשמדת היהדות בין הנאשם לבין אחרים, וכך ניסחנו את כתב האישום, תמיד ביחד עם אחרים. אנחנו נטען כי אפשר היה לשבת בברלין ולהיות אחראי להשמדת יהודי לבוב, אם הדבר נעשה בתוקף אותה קנוניה, אותה קונספירציה. זה אשר להשמדה. באשר לביצוע טשטוש העקבות, טענתנו היא כי הנאשם היה ממונה על בלובל, אגב הסנגור קצת העלה אותו בדרגה, הוא סך הכל היה שטנדרטנפירר ב-SS. בית המשפט ימצא את זה במסמך שכבר הוגש, כתב 84, זה הדוח של ויסליצני.
אנחנו נוכיח את זה על ידי 3 מסמכים נוספים. את הקשר בין אדולף אייכמן לבין בלובל, שהיה ממונה על ביצוע האיינזאצקומנדו 1005. לפיכך גם הדברים שכבר אמר העד וגם הדברים שהוא עומד לומר הם מאוד רלוונטיים, ואני מבקש להרשות לי להמשיך בהשמעת העדות. החלטה מספר 13. הננו סבורים שעדות העד ווילס נוגעת לנשוא המשפט. השאלה העומדת להכרעה היא אחריותו האישית של הנאשם למעשים המתוארים בכתב האישום. בקשר לכך, על התביעה להוכיח ראשית כל שמעשים אלה בוצעו, ושנית את אחריותו של הנאשם. לפי סדרי הדיון במשפט פלילי זה, אין אפשרות להוציא שאלות מגדר המחלוקת על ידי הסכמת שני הצדדים. עם זאת, אנו מניחים שהתביעה תשים לב להצהרת הסנגור שהוא לא יחלוק על עובדה זו או אחרת בנוגע לרקע הכללי של הדברים, ותצמצם את היקף הוכחותיה בהתאם לכך. כן? דוקטור ווילס, בבקשה. דוקטור ווילס. שיטה, כי תזמורת הייתה גם ביולג וגם בבריגדת המוות וגם במחנה הריכוז. בכל אחד משלושת המקומות האלה מצאתי תזמורת, ויש להניח, אם כן, שהיה בכך, הייתה זאת הכוונה מרכזית. Dr. Wells, before we go on, tell me, now you have seen all your family dead. You are back in the Janowska camp. Yes. How could you stand it? How could you survive? What gave you the will to go on? לפני שנמשיך, דוקטור ווילס, הנה שמענו שראית כל משפחתך מתים לפניך. כיצד היה בך העוז? כיצד עמדת בפני כך והמשכת? It was a will of responsibility that somebody has to tell and to tell the will to be the remaining part, and also will of returning exactly that the idea of the whole Nazism was to kill all the Jews. So we have a responsibility somehow to withstand this idea and to be alive. It was not, none of us, which will be shown later, had any interest that he or the second man. It was always an idea who will be the best to survive, and the others will go to that only to shield one man so that at least somebody survives of all of these kinds. היה זה עניין של כוח רצון ורגש האחריות שהרגשנו שיחסו ויגנו ויחפו על האחד הזה שיצא ויאריך חיים ויספר סיפורו. Now, on June 15th, 1943, 40 people were taken out of the Janowska camp allegedly for road building.
You were Yes, among them. yes. ובכן, ב-19 ביוני 1943 לקחו 15. ב-15 ביוני 1943 לוקחו כ-40 איש ממחנה ינובסקה, וכפי שאמרו, לסלילת כבישים, ואתה ביניהם, לא כן? כן. Okay. But this was not for road building, it was the Death Brigade, the Sonderkommando 1005. Yes. אך לא היה זה למעשה סלילת כבישים, אלא הייתה זאת עוצבת המוות, בריגדת המוות, עוצבת מבצע מיוחדת 1005. What was the job of this commando? מה היה תפקידה של עוצבה זאת? The job of this commander was to erase any sign of the murdering of the people by the Nazis. יחידה זו תפקידה היה לטשטש כל עקבות של הרצח שבוצע על ידי הנאצים. What did you have to do? מה היה תפקידך? We תפקידכם? used to uncover all the graves that were people killed during the last 3 years, and uncover, take out the bodies, make up pyres, and burn these bodies, grind the bones, pick out all the valuables in the ashes, like gold teeth, rings, and so on, separate them. After grinding the bones, we used to put out the ashes in the air so they disappear, plant over the graves back, seed back plants so nobody can recognize whenever it was their grave. In addition to it, when Second, the translator will wish to say. תפקידנו היה להוציא מקבריהם את גופות היהודים שנרצחו במשך 3 השנים שקדמו לכך. היה עלינו להרים את הגוויות ערימות על מוקדים, לשרפן ולטחון את העצמות הנותרות. באפר היה עלינו ללקט חפצי ערך, שיני זהב, טבעות וכיוצא באלה. ולבסוף היה עלינו לזרות את האפר לרוח, לבל יימצא, לכסות שוב את הקברים, ובלבד שלא יישאר זכר וסימן. לשתול עליהם. ועל הקברים שתלנו שתילים. Yes? in addition to it, they used to bring new people, new victims. They were shot there. They got undressed there. They were shot there. And we had to burn these new bodies too. נוסף על הגוויות שכבר היו בקברים, היו מוסיפים ומביאים אנשים חיים. היינו משליכים אל המוקד, הנה החלה לעתים גוויה זו או אחרת זועקת וצורחת לתוך הישרפה באש. Now you were provided with hooks by the Yes, commandos of the commando yes. and with gasoline and oil. Gasoline and oil and wood, piles of wood. המפקדים של העוצבה היו מספקים לכם בבים ובנזין ונפט ועץ. A grinding machine. מכונת טחינה. And you have to do your job very carefully and very efficiently, that nothing should be left of anybody. ועליכם היה לבצע את any מלאכתכם Yes, ביעילות it was even ובדייקנות שלא look ייוותר דבר. in the ground of any hair or piece that is left, a piece of bone that was left and was picked out, and even the pieces of paper and everything was banned. What כן, sort שם of... היה גם צורך לראות על הקרקע שלא תיוותר שערה או פיסת נייר, הכל נשרף. What sort of a grinding machine was that? איזו It מין was- מכונת טחינה? Like a cement machine that was running around, that big כמכונת cement בטון machine גדולה. was inside big heavy steel balls that were and
the bones were put in from one side, and when these turns, the balls were The hitting. bones or the bodies? No, the steel balls were hitting the bones. כדורי פלדה. The bones. The bones were. First, the fire burned the bodies. Some of the parts of the body was burned to ashes. These went to the ash colony, and the ash colony sipped through what was remaining in the sips. The sips were like sips that we use for flour, to sip flour. And what was left in these sips, it was put into the grinding machine, and the grinding machine grinded them and again got out. First was looked up if any gold or platinum is in it. This was picked out, and afterwards went to the grinding machine. ובכן היה זה כך, היו אלה כמו מערבלי בטון גדולים ובהם כדורי פלדה. והיו שם שלטים האומרים כי הכניסה אסורה בהחלט, כל הנכנס יירה, בפקודת גנרל האס-אס קצמן. We were normally located in a ravine. All around us, in a ravine, deep. All around us were mountains, and on top of the mountains were standing guards, and our small tent where we lived was surrounded again by wire. כל הפקודות האלה היו חתומות תמיד בידי הגנרל האס-אס קצמן. ובכן, אנחנו היינו במעין מכתש. מסביב היו שומרים, וגם האוהל שלנו, אשר אנחנו היינו בו, בתוך המכתש הזה, סובבו גדרי תיל. In this ravine was also the Brandstelle as well the ash colony. All the work was done in the ravine. המוקד, טור האפר, כל העבודה, הכל התרכז באותו מכתש. But even with this deep ravine, normally the fire was seen in quite a few kilometers away when we started a fire. על אף העובדה הזו שהכל נעשה במכתש, בתוך השקע הקרקע הזה, בכל זאת נראתה האש כאשר הובערה, נראתה למרחקים לקילומטרים רבים. At the time of the uprising, we were already 118 people, but we were guarded by around 118, and we were guarded by 120 Schuppers of the 23rd Battalion with the headquarters in Tarnopol. אנחנו היינו בערך כ-118 איש בשעת המרידה, היו שומרים עלינו כ-120 אנשי השופו, משטרת החסות, מן היחידה, מן הגדוד ה-23 מטרנופול. The people, like these 2,000 people, were brought up on the top of the hill. Now they were in trucks, and each truck 50 people, sometimes 40 to 50 people. And they were first coming down and first had to take out their eyeglasses, shoes, socks. Next, they went a few 100 feet farther. They had to take off their clothing, and afterwards they were brought to a place near the Brandstelle, so they didn't have to be carried too far to the fire. And there they stood up in a line, and with a machine gun pulled, and they were, mostly of them were dead. Who made the shooting? The shooting, ה-2,000 איש האלה היו מובלים עד לקצה המורד, קצה הגבעה, בערך במשאיות, כל משאית כ-40 עד 50 איש. ירדו מן המשאיות, נצטוו להסיר משקפיים, נעליים וגרביים. הלכו למרחק מה, בערך 30 מטר, אחר כך נצטוו להסיר בגדיהם,
ועוד הוסיפו ללכת עד לקרבת המוקד כדי שלא יצטרכו לשאת את גוויותיהם אחר כך למרחק רב מדי. הועמדו בשורות, קבוצות, ובמכונות ירייה נורו, ורובם אף נהרגו מיריות האלה. Who made the shooting? The shooting normally was done by the SD people. מי היה מבצע את הירייה? היו יורים בהם בדרך כלל אנשי ה-SD. Now tell me, there weren't many guards guarding 2,000 people. Why did all these people go to be shot? Why didn't they try at least to resist, to hurt their murderers before they were done? בתא אמורנה לי, הרי לא היו שומרים רבים, ו2,000 איש היו הקורבנות. מדוע לא ביקשו להתנגד, לעמוד בפני רוצחיהם, לפחות לפגוע בהם? מדוע הלכו בשקט להירצח? First of all, it was never 2,000 people together. They would bring them 40 or 35 or 50 and bring them and shot. The next comes the next truck, and always 40. In percentage-wise, also there were a lot of guards in percentage to each group, not against the 2,000. But secondly, it was in the beginning, one had somebody to lose all the time worrying for his family. At this time in 43, nobody ever anymore cared. He was always one of the last, lost everybody. And only to get some tortures, and the tortures were much more for these people than their death, because the life didn't mean any more to them. You mean they wanted death without torture? To get it over. To get it over. Because in certain cases, when we used to bring women and children, very often these women would throw in the children and jump in themselves into the fire before even it was time to shoot. But in cases where a mother, one time a mother came after with her child, and when she undressed, she spit in the face of this SD man. They took the child on the legs, knocked the head against a tree, and put it into fire, and her they hanged on her feet. The other women seeing this said themselves, what for? And this happened quite a few times, where it was this, especially for mothers not to undress children. ובכן ראשית, לא הובלו כל פעם 2,000 איש למקום ההריגה. הם הובאו לקיחת הנעליים. Could you try to concise Yes. it a little bit? We cut the pair shopper and choked him, these two people, while he bent down for the pair shoes. One of the men cut him over the neck, choked him, took away, but this man that tried to choke him was a little too weak, and the shopper screamed out loud. The other shopper started to run, and it started shooting, but before they knew anything that happens, we were out of this place, and we were starting to run, but not all of us. Some of them wanted to die right there. Just a second. אב בית הדין, אבקשך בכל זאת, דוקטור ווילס, לדלג על הפרטים האלה ולקצר. דוקטור ווילס, ובכן, האיש האחד אשר הפיל זוג מגפיים ארצה, ביקש לחנוק את איש משטרת החסות אשר התכופף, אלא שהיה קטן וחלש מדי, ולא הצליח לחונקו במחי יד אחת, ואז זעק האיש בקול גדול, איש משטרת החסות השני ברח, הזעיק את המחנה והחלו יריות. מיני ובי יצאנו וברחנו כולנו, יצאנו כולנו, החילונו רצים, אולם לא כולנו, כי היו אנשים אשר ביקשו את נפשם למות ולא היה להם כוח לכל... There were such who refused to join you and said they would stay behind. היו כאלה שלא רצו... Yes, one man, Yehuda Goldberg, he was Polish legionnaire, was in the underground. He said, what good is for me even to try to live
I lost my wife, my 7 children, and I would like to die here at the place where they were buried. He got him undressed, and he lay down waiting until they will shoot him. היו אנשים שלא רצו להצטרף להתמרדות, היה למשל איש בשם יהודה גולדברג, מוותיקי הצבא הפולני, איש מחתרת, אשר אמר, למה לי חיים, אשתי ו7 ילדיי נרצחו כאן, עמוד אפני במקום זה, התפשט, שכב על הארץ וחיכה למותו. Now, my final questions, Dr. Wells. Could you give the court an approximate figure of the number of the bodies which were burned by your brigade? A few 100,000. דוקטור ווילס, כתשובה לשאלותיי האחרונות, לומר ראשית, אם תוכל לתת מושג לבית המשפט, מה מספר האנשים, הגוויות, אשר נשרפו על ידי חטיבת המוות שלך? תשובה כמה מאות אלף. Could you tell us how many were executed in front of those pyres? תוכל לומר כמה אנשים נורו למוות? About 30,000 during This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page 1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.